הקשר בין סוסים לבני אדם כבר קיים מאות שנים. בני האדם ניצלו אותם למלחמות, חקלאות ולמסעות של גילויי עולם. איך ומדוע אנשים הנמצאים במצבי חולשה ומוגבלות יכולים לפתח מערכת בריאה וחזקה עם אחת החיות החזקות בטבע? דימוי עצמי הוא כיצד האדם רואה עצמו דרך עינם של אחרים. רבים מאיתנו חווים חוויות של כישלון או טראומות הנסחבות לתוך דימויים עצמיים שליליים בחיי היום יום. הסוד ברכיבה הטיפולית נעוץ בחוויית ההצלחה המיידית. בחוות רוכבי העמק, הסוסים המיומנים הופכים את חוויית לימוד הרכיבה לפשוטה ומהירה בעצם העלייה והישיבה על גב הסוס. די בכך שהרוכב מושיט ידיו לפנים והסוס נע קדימה, יזיז ידיו לשמאל או לימין והסוס פונה. סוסים אינם יודעים להפגין זלזול או רחמים כלפי נכים או אחרים שנפגעו. התחושה כי הסוס מתנהג באופן שווה אליהם כפי שהתנהג אל השאר, משווה תחושה של שווה בין שווים. הישיבה מעל גובה העיניים מעניקה לראשונה לכל רוכב את הראייה מגבוה, המקנה תחושה של שליטה והתרוממות רוח. בחוות רוכבי העמק אנו משתמשים בשפת הגוף של הסוס כמראה משקפת את התחושות והרגשות שלנו. הדגש ניתן על התמודדות עצמאית ללא התערבות של המורה, גם בזמן של תסכול ולחץ. את תחושת העצמה בזמן הרכיבה ניתן לייחס לתת מודע של כל אחד מאיתנו, שבראותנו סוס מיד נוצר קשר לדמות מהחלומות של ילדותנו. גם ילדים עם בעיות קשב וריכוז יודעים היטב שהסוס חיה מסוכנת. הסכנה המתמדת הזו מחייבת אותם להיות מרוכזים וקשובים לכל הנעשה סביבם דרך שפת הגוף של הסוס. גם אם הילד נמצא אתה במצב של תסכול או כל תחושה לא נעימה אחרת, הוא לא יכול להפסיק בן רגע את הרכיבה כפי שנעשה בזמן שיעור בכיתה. העוקף עבור ילדים היפראקטיביים מהווה תרגול לכיסא שבכיתה. הם נוכחים לראות כי הם ישבו עד 45 דקות ללא הפסקה. בזמן הרכיבה הילד מביט על כולם מלמעלה, הוא מנווט והוא מחליט. הסוס מהווה שותף מלא, המאפשר לנו להתמודד במצבים בהם אנחנו מחויבים לקחת אחריות כחלק מקבוצה. על ידי תרגילים פשוטים של הובלת קבוצה, הילד הדחוי והמנוכר הופך אתה למוביל, ולראשונה בזמן ההפסקה יש לו על מה להשוויץ. באמת זה חוויה, חוויה לזמן. כי אני אישית, זה... כל שבוע אתה בא לזה, מחכה לזה שאתה כבר, נו, את בטריקה גם. זה כמו שהסוסים מפרקים אימפולסיה, ככה אנחנו היום. כל פעם שאנחנו עוברים לסוסים, אנחנו מפרקים את כל מה שתקוע על סבים וזה, אתה דואר, הלאה, אתה נהנה. כמו הסוס, גם האדם הוא חיית עדר, ותחושת הבדידות מגבילה למצבים בהם סוסים חזקים, מרחיקים סוסים חלשים יותר מהקבוצה. כל סוס שמורחק מהקבוצה, דינו למות בטבע. ולכן, כל סוס יעשה כל שצריך על מנת לחזור לקבוצה לפי התנאים וההיררכיה שלה. גם אנו, בחוות רוכבי העמק, מלמדים את הילדים דרך התנהגויות מן הטבע כיצד להימנע מניתוק ולמצוא את מקומם בקבוצה. כאילו מצאתי בסוס משהו שאין בבן אדם. אני עולה על סוס אבל לפני שאני מכיר אותו. אני אחד מהמגרש שבאתי ממנה, אבל אני לא יכול לשבת לפתוח בבן אדם. בזמן הרכיבה על גב הסוס או בעבודה מן הקרקע, הרוכב חייב לתת אמון בסיסי בסוס, וזה חייב לפתוח בו. כך נרקמת מערכת המושתתת על ביטחון ואמון, המתחזקת ממפגש למפגש. בחוות רוכבי העמק, אנו נותנים דגש רב לקשר האישי שנוצר, וכיצד ניתן דרכו להעצים את הקשרים הפנימיים בתוך חיי המשפחה. של הביקורים, אז כיף כאילו לבוא לפה, הבנת? כאילו, עם אמא שלי, הבנת? וכאילו, אחד הנושאים שאני מבין בו הרבה, הבנת? כאילו, פחות או יותר, כאילו, לא למדתי הרבה. אנחנו, בחוות רוכבי העמק, מעניקים הזדמנויות רבות להצליח. ממגרש הרכיבה, למגרש החיים.